מבקר המוזיקה דודי פטימר ספג איומים על חייו בעקבות ביקורת שלילית שפרסם על אלבומו החדש של אייל גולן, לא פשוט להיות פשוט. פטימר פרסם ביקורת באתר ננה 10 בשבוע שעבר, מאז הגיעו אליו בדרכים שונות, בהן אף מכתב שנשלח לביתו איומים חריפים מצד גולשים ומעריצים. פטימר הגיש תלונה במשטרה, היום הוא אומר לנו, למרות האיומים, לא אפסיק לכתוב. יותר משזה מפחיד אותי, זה יותר מקומם אותי, איך ביקורת שנכתבה על אלבום כזה או אחר, של אמן כזה או אחר, עוברת את גבול הטעם הטוב ומגיעה לרמות של איומים על חייו, איומים לרצוח אותו, את ילדיו. אני ממש לא אפחד לכתוב ביקורות בעתיד. אני כותב את האמת שלי, כמו שיודעים לקבל ביקורת טובה, צריך לדעת גם לקבל ביקורת רעה. מטעמו של אייל גולן נמסר, אנו בליעם הפקות הופתענו מאוד לשמוע על המקרה המזעזע והעצוב, ומגנים כל אלימות מכל סוג שהיא, כל ביקורת מקובלת עלינו. לגופו של עניין, הדיסק הכפול החדש של אייל גולן הוא הצלחה אדירה, ועם הצלחה לא מתווכחים לשנות תגובה.